והיא תהיה אמה גרץ, שהיא מהנדסת מעבדה אצלנו. אז ההרצאה הזאת היא הרצאת הדגמות. אנחנו נעבור דרך מספר נושאים. אתם מוזמנים לשאול שאלות, אבל בהצבעה, תוך כדי, ואולי נענה לכם. בהרצאה אנחנו ננסה לתת, ההרצאה נקראת מהפכת הטכנולוגיות הכימיות. מאחורי השם הזה יש הרבה מאוד נושאים, הנדסת אטומים, מקורות אנרגיה, פלסטיק, חומרים חכמים וכו' וכו'. אנחנו כמובן לא ניגע בכולם, וכמובן לא בכל הנושאים נוכל להראות לכם, להדגים פה את מה שנעשה היום. אז ההדגמות יהיו קצת אנטיקות, נקרא לזה, קצת איך הדברים נראים או נעשים, איך הם נראו פעם ואיך הם נעשים בצורה שאפשר להדגים. מדי פעם נעבור למצגת כדי לראות איך התקדמנו נגיד. אז אנחנו נתחיל, אני חושב. הנושא הראשון שלנו יהיה האטומים, מבנה האטום. צריך קצת להעלים את ואנחנו ננסה לראות אטומים. זה הנושא הראשון, אנחנו ננסה להסתכל על אטומים כמה שאפשר. אז בשביל זה אנחנו נתחיל, האביזר הראשון שנשתמש בו יהיה המבער. מה קורה כאן? תהליך שריפה, אני לא יכול לשמוע בגלל הרעש. מה משתחרר בתהליך שריפה? CO2 ומים. זה נכון, אנחנו שורפים גז פחמימני, משתחרר CO2 ומים, אבל אנחנו לא רואים לא CO2 ולא מים. מה אנחנו רואים? אנחנו פה רואים? אנחנו רואים שנפלט משהו. מה נפלט? אנרגיה. איזה אנרגיה נפלטת? ואור. חום ואור. מה ההבדל בין חום ואור? יש הרבה הבדלים, יש הרבה דומה. באמת מדובר בשתי צורות פליטה של אנרגיה. שתי קשורות בסופו של דבר לאנרגיה קינטית, לאנרגיה תנועתית. ההבדל הוא שחום קשור לתנועה של האטומים עצמם. אם יש לנו בקשר כימי אטומים ששותפים בקשר, התנועה שלהם זה ביחס לזה מובילה לפליטת חום. עצם תנועת החלקיקים, מולקולות הגז, ההתנגשויות ביניהם, אנחנו מרגישים את זה כחום. אור גם הוא קשור לתנועה, אבל הוא קשור לתנועה פנימית בתוך המולקולה, או בתוך